שלום לכולם. היום אני אסביר לכם איך אפשר להרוויח הרבה כסף בקלות מהבית באינטרנט. אוקיי, אז קודם כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ על הקישור שצירפתי בתיאור של הסרטון ופשוט תירשמו לאתר. לאחר שנרשמתם אתם תצטרכו לאשר את החשבון במייל שלכם. תיכנסו על המייל ותאשרו את החשבון. אחר כך תיכנסו לאתר ותתחברו. אחרי שתתחברו יהיה לכם תפריט כזה בצד ימין. תלחצו על מצב החשבון. כאן אתם תראו כמה כסף נצבר אצלכם. עכשיו, קודם כל, איך מרוויחים כסף מהאתר הזה בכלל? אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה לפתוח את המייל שלכם כל יום או פעם בכמה ימים ופשוט לצפות בפרסומות שישלחו אליכם למייל. בעצם על כל פרסומת שאתם מסתכלים אתם מקבלים כסף. אתם בטח שואלים את עצמכם למה שהם הביאו לנו כסף. אוקיי, אז אני אסביר לכם למה הם מביאים לנו כסף. המפרסמים שמפרסמים באתר הזה את הפרסומות משלמים לבעלי האתר כסף עבור כל צפייה של גולש באינטרנט. עכשיו האתר מרוויח הרבה יותר כסף על זה, אבל יש לו אינטרס שאנחנו נצפה בפרסומות וככה הוא ירוויח יותר כסף מהמפרסם שישלם לו על כל צפייה. אוקיי, אז אמרתי כל מה שאתם צריכים לעשות זה לצפות בפרסומות. עכשיו איך מרוויחים עוד כסף מהאתר הזה, שזה בעצם הרווח העיקרי? אתם תראו כאן בתפריט למעלה יהיה כתוב קישורי הפניה. פשוט תלחצו על זה, תקליקו על קישורי הפניה. כאן אתם תראו יהיה לכם קישור, כאן קישור וכאן באנרים. באנרים אלו בעצם תמונות שאתם מפרסמים באתרים באינטרנט ומי שמקליק אליהם נכנס לאתר. אוקיי, מה זה נותן לכם? הקישור שלך להפניית חברים לאתר. בעצם כל חבר או כל גולש שאתם מצרפים לאתר הזה דרך הקישור הזה, כלומר אם הוא מקליק עליו ובעצם נרשם דרכו, אז אתם מקבלים אחוזים מכל הרווחים שלו. 5% מכל מה שחבר שלכם הרוויח. עכשיו תחשבו איזה כסף טוב יכול להיות. אם יש לכם הרבה חברים ואתם משקיעים בלצרף חברים בהתחלה, זה יכול להיות הרבה כסף, הרבה מאוד כסף. פשוט צריך לצרף חברים, לפרסם את כל הכישורים האלה, גם באנרים, זה לא משנה, אתם יכולים לפרסם רק את הכישור הזה. לפרסם את זה באתרים באינטרנט, בלוגים, פורומים, כל איפה שאתם רוצים, לשלוח בפייסבוק לחברים, לפרסם את זה בסטטוסים בפייסבוק, לשלוח במייל לחברים. רק ככה מרוויחים הרבה כסף מהאתר הזה, לצרף חברים לאתר. אוקיי? יש עוד אפשרויות להרוויח כסף מהאתר הזה, וזה כאן, בתפריט למעלה, כתוב קליקים בתגמול. תלחצו על זה. עכשיו כאן, אתם תראו, האמת כאן, עכשיו אין באנרים, אין פרסומות, אבל כי אני קלקתי על כולם. אבל פעם ביום בערך מתפרסמות פה פרסומות, שעל כל פרסומת אתם יכולים ללחוץ פעם ביום, ועל כל פרסומת אתם מקבלים כסף. כאן. תשימו לב, זה שונה ממה שקיבלתם במייל. אלו פרסומות שונות. פשוט אתם מקליקים כאן על פרסומות שתראו ותקבלו כסף על כל פרסומת. אוקיי? אז בעצם איך מקבלים את הכסף? זה פשוט. לאחר שצברתם סכום של 150 שקלים ומעלה, אתם תראו בתפריט, כתוב לכם משיכת כסף מהחשבון. עכשיו כאן, לאחר שתצברו סכום של 150 שקלים ומעלה, תהיה לכם אפשרות ללחוץ על שלח בקשה לתשלום, ובעצם אתם תצטרכו למלא כמה פרטים. אני אומר לכם, אלו לא פרטים אישיים, זה לא מספר אשראי, לא שום דבר כזה, רק כתובת דואר. אתם צריכים לרשום את כתובת הדואר שלכם, כדי שישלחו לכם את הצ'ק לבית. ואני אומר לכם, מתי שנרשמתם, או בפרופיל המשתמש אתם יכולים לשנות את זה, אתם פשוט צריכים לרשום את אופן קבלת התשלום, להעביר את זה לצ'ק בנקאי, כי זו האפשרות הכי טובה לקבל את הכסף על ידי צ'ק בדואר.
צ'ק בהעברה בדואר. זו הדרך הכי קלה לקבל את הכסף. אז כשהגעתם לסכום של 150 שקלים, אתם מקבלים את הכסף הביתה בדואר. טוב, זהו. זה כל מה שצריך לעשות כדי להרוויח כסף קל וטוב מהבית. תאמינו לי, אם תתמידו ותצרפו כמה שיותר חברים, אתם תוכלו להרוויח מזה הרבה מאוד כסף. הרבה מאוד כסף, אם רק תצרפו חברים דרך הכישורים, כישורי הפנייה, ופעם בכמה ימים תיכנסו למייל שלכם. תזכרו, אתם צריכים, אסור לכם נגיד להשאיר לא להסתכל בשום פרסומת חודשיים, כי אם יחכו לכם את החשבון, אז פעם בכמה ימים תיכנסו למייל, או דרך האתר תיבת דואר בתגמול, ותסתכלו בפרסומות, ופשוט תרוויחו כסף, ותצרפו חברים דרך כישורי הפנייה. תפרסמו מדריכים באינטרנט, ואז תשימו את הקישור שלכם, וככה תרוויחו כסף. מאחל לכולם בהצלחה, ותזכרו לא להרפות, כי אם מרפים, לא מצליחים. אבל אם אתה תתמיד במטרה, אתה בטוח תגיע אליה בסוף. בהצלחה לכולם.